זה. בהנחה שאתה כל יום חייב לריב עם מישהו שעה, אז אם תשיג לעצמך שלושה אנשים חדשים כל יום, אז אף פעם לא תשאר בלי אנשים. מה הבעיה בזה? זה לא ריאלי. אה? ולהיפטר מהכעס, זה כן ריאלי? לא להיפטר, אני לא מדברת על להיפטר. לצמצם אותו. אני מדברת על לנהל אותו בצורה נכונה. אז אתה במקום לנהל אותו, אתה יכול לנהל את כמות החברים שלך. אתה יכול להגדיל אותו יותר. אז אני לא חושבת שהבעיה היא בכמות החברים שלך, ושהבעיה היא בך. אתה צריך... למה לא? מה הבעיה בזה שאתה כועס? לא הבנת עדיין מה הבעיה. אין עם זה בעיה, הבעיה היא בדרך שאתה כועס. למה? מה הבעיה בדרך שאתה כועס? אם אתה כועס בצורה שהיא אלימה ותוקפנית. מה הבעיה בזה? זה פוגע בך באנשים למה? אחרים. למה זה פוגע בך? מה זה פוגע בך? רגע, זה פוגע באנשים אחרים? גם. למה זה מפריע לך שזה פוגע באנשים אחרים? זה פוגע גם בך. יפה. כי אז זה רגע. זה גם אתה. יפה, אז בסוף כי זה פוגע בך. אז תסביר לי למה זה פוגע בך, לא הבנתי. אם הוא היה אומר לי, כשאני כועס, אני חווה רגש שאני לא רוצה לחוות אותו, אז הוא אומר אבל בסאבטקסט שלו, כאילו... הוא צריך להגיד, להבין מה הוא אומר, בסדר? אם הוא היה אומר, תקשיב, הרגש של הכעס לא נעים לי. זה משהו אחר, בוא נבדוק מה לעשות איתו. וגם אז הייתי נותן לתות התשובה. הייתי אומר לו, תגדיל את המשאבים שלך, תגרום לכך שגם הכעס אליך נעים. אבל הוא לא אמר את זה, אמר, זה עולה לי ביוקר. אז אמרתי לו, לא, מבינה, עכשיו, מה זה פוגע בך? שאת כועסת, מה זה פוגע בך? רק בדבר אחד זה פוגע בך, שאת לא רוצה את הכעס. פוגע בך, פירושו לא רוצה. טוב, אבל אם אני עושה משהו שאחר כך אני מתחרטת עליו בזמן שאני רואה את זה... אז אנחנו ניקח את המצפון שלך, נחסל אותו, ואז אף פעם לא תתחרטי יותר. ראית איזה פתרון פשוט, זה יותר זול מאשר להיפטר מהכעס. לא נכון. למה לא? יש לי כדור מסוים, את בולעת אותו, אין לך את המצפון. ואז אף פעם לא מתחרטת. הרבה יותר אפקטיבי. אבל זה ללכת ככה כאילו... למה? זה ללכת לשורש. אבל אתה יכול לחוף כמה שאתה רוצה, אף פעם לא תתחרט. הוא לנהל את הרגש שלך בצורה נכונה. מי אמר שזה נכון? אני אומר שלא, אני אומר שזה שורש עקום. אני אומר שיותר טוב שתיפטר, למה אתה צריך לנהל את הרגש בצורה נכונה? כי אם לא, יהיה לך יסורי מצפון. כי אתה תתחרט, זה מה שאת אמרת. אתה עושה דברים שאתה מצטער עליהם. אז אנחנו נפתור, אז אנחנו נביא אותך למצב שלא תצטער. שבצורה לא נכונה, לא שקולה, אתה עושה... מה רע בזה? מה רע בזה? זה רע. למה? את אומרת, זה רע, אני אומר, זה טוב. ראית איזה יופי? יפה, תסבירי לי, מה רע בזה? הוא אומר שזה רע. לא, מה את חושבת? אה, עכשיו הרמנו את זה אליו, מה את חושבת? למה אני חושבת שזה רע? כן. כמו שאמרתי. לא הבנתי עדיין למה. כי הוא מתנהג בצורה לא נכונה. בצורה שהוא מתחרט עליה אחר כך. אז הבעיה היא בזה שהוא מתחרט עליה אחר כך. אז אנחנו נביא אותה למצב שהוא לא יתחרט על זה אחר כך, ואז פתרנו את הבעיה. אבל הוא עדיין ימשיך לפגוע בעצמו ובאנשים אחרים. הוא לא פוגע בעצמו, הוא לא מתחרט על זה אחר כך. הבעיה היא בזה שהוא מתחרט על זה אחר כך, נכון? אז אם הוא לא מתחרט על זה אחר כך, אין בעיה. יתרת השיפוטיות לגבי זה. את אומרת, אין לי בעיה במה שהוא עושה. הבעיה בזה שאחר כך הוא מתחרט על זה. אז אנחנו ניקח את המנגנון של ההתחרטות, נחבא, ואז אתה חופשי. מה הבעיה בזה? מה הבעיה? כי אלימה ותוקפנית. אבל מה הבעיה בזה לא הבנתי? לא הבנתי עדיין מה הבעיה. לדעתי, זה בעיה. אני מסכים שלא יודעת איך זה בעיה. לכן את אומרת שזה בעיה, אבל אני שואל למה. כי זה פוגע. במי? בו, מה זה פגע בו? לא הבנתי עדיין מה זה פגע בו. שאחר כך הוא מתחרט על זה? ואם הוא לא מתחרט על זה, זה פוגע בו? אם הוא לא יכעס, או אם הוא יכעס בצורה נכונה, הוא לא יתחרט על זה, נכון? אז לא תהיה בעיה, נכון? אבל אני אומר שיש עוד אופציה, שאם הוא יכעס ואחר כך זה לא יתחרט על זה, אז זה גם אין בעיה. אז לדעתך זה בסדר שאנשים יסתובבו ברחובות ופשוט כאילו יהיו אלימים ומתפנים? מה את חושבת? לפי מה שאתה אומר, כן. אולי. אני שואל מה את חושבת? לדעתי לא. למה לא? גם לדעתי. כי לאן... אני בסדר. כי לאן נגיע? לא, מה אכפת לאיפה נגיע? לאיפה שנגיע בכל מקרה. בסוף בכל מקרה כולם ימותו. לאן נגיע באמת? לשואה גרעינית, נכון? אז כולם ימותו, נכון? במוקדם או במאוחר כולם ימותו. אז מה הבעיה? אז מה אתה רוצה להביא קץ לעולם יותר מדי? אני לא יודע, אני רק מנסה להבין. אני מנסה להבין. תבין משהו. אם אני לא אתן ייצוג למה שאמר, לדעה שאני אומר עכשיו, לעולם אתה לא תוכל להיות בטוח שההפך של זה נכון. נניח שמה שאנחנו אומרים עכשיו, ההפך שלו נכון, אבל אם אנחנו נדחיק את מה שאנחנו אומרים עכשיו, אנחנו אף פעם לא נוכל להיות בטוחים שההפך שלו נכון, כי לא ביטלנו את כל הצדדים.
רק אם תבטא את כל הצדדים, רק אז יהיה בטוח שמה שאמרת נכון. אם אתה מפחד להזדהות עם איזה מחשבה, אתה אף פעם לא תהיה בטוח שבשום דבר. כי אתה אומר, רגע, אבל אולי זה נכון. אז בוא נבדוק, אני מתבודן. אני לא אמרתי לו לריב, אמרתי לו, תנסה להבין, אני לא אמרתי לו שום דבר. רק, בוא נתבונן, אנחנו מתבוננים. בוא נדבר עליי, לדוגמה, בוא ניקח את הבעיה שלו, נעביר אותה אליך, בסדר? את נגיד כועסת, את אומרת, זה גורם לך נזק. איזה נזק גורם לך כעס? לחץ דם גבוה. אז מה הבעיה בזה? זה לא בריא. ומה הבעיה בזה? שזה לא בריא. לא הבנתי מה הבעיה בזה. מה, זה כמו לדוגמה, אם עכשיו נגיד היא הייתה יושבת לדרך, אומרת לך, החולצה שלך מכוערת. למה? כי זה בצבע סגול. את אומרת לה, אבל למה זה מכוער? כי זה בצבע סגול. היא אומרת לה, הבנתי שזה בצבע סגול, אבל למה זה מכוער? מה זאת אומרת למה זה מכוער? כי זה בצבע סגול. אבל את לא אומרת על זה כלום, מה? כן, אני מעדיפה להיות בריאה משהו. יפה, אז מה הבעיה? הבעיה היא לא בזה שזה לא בריא, הבעיה בזה שאני מעדיפה להיות בריאה ולא חולה, נכון? זאת אומרת, איפה הבעיה? לא בבריא לא בריאה, אבל בזה שאת אומרת, אני רוצה להיות בריאה, הכעס גורם לי להיות לא בריאה, ואז יש בעיה. זאת אומרת, שאם ניקח את הרצון שלך להיות בריאה ונחבא אותו, אז אין בעיה. נכון? את האמת. כן. אז מה הוא אמר? הוא אמר שכשהוא כועס, זה נגרם לנזקים. למה נגרם לנזקים? כי משהו מסוים, אמרתי לו, תגדיל את המשאבים, אז לא יהיה אכפת לך שיש נזקים. אלא מה, בוא נמשיך את הרעיון, אלא מה, שכמה שהוא לא ינסה להגדיל את המשאבים, המשאבים שלו מוגבלים, והכעס יכול לגדול, וכו' וכו', ולכן, הדרך, ולכן, אני אומר שאתה עדיין צריך להגדיל את המשאבים. אין פטנט אחר, אתה רוצה לצאת מהכעס, אתה חייב להגדיל את המשאבים. של היכולת שלך לספוג את עלויות לספוג את העלויות. תקשיב, הכעס תמיד יהיה קיים. חוויית החיסרון תמיד תהיה קיימת. תמיד אני תכעס על משהו, תמיד. אתה קיים, פירושו אני, לא אני, פירושו כעס חיסרון. איך שלא צולט את הגלגל. אם לא תכעס על זה, תכעס על משהו אחר, ולא משנה איך צולט את הגלגל. אתה חייב להגדיל את המשאבים. ואיך אתה מגדיל את המשאבים שתוכל לספוג כעסים שלא יפגעו בך, אתה צריך עכשיו. כי אתה רואה שהמשאבים מוגבלים. עכשיו, אתה צריך להגדיל את המשאבים שלך לגודל אינסופי. אם היו לך משאבים בלתי מוגבלים, אז לא היה לך בעיה. ואם היו לך משאבים בלתי מוגבלים וגם כעס בלתי מוגבל, גם אז אין בעיה, אז היא השתברות. אבל בכל מקרה, בעיה לא יכולה להיות כשאתה באינסוף. אם יש לך אינסוף משאבים, לא יכולה להיות לך בעיה. זה או שאין בעיה או שיש לך יתרון. עכשיו, מה זה אומר להגדיל את המשאבים שלך לגודל אינסופי? הכוונה לדוגמה להיות אלוהים. מה זאת אומרת? אתה אומר, אני כועס. זה פוגע בי. תשובה, תגדיל את המשאבים שלך לגודל אינסופי. מה זאת אומרת? זאת אומרת, תביא את עצמך למצב שתמיד יהיה לך טוב מבפנים. ואז אם תמיד טוב לך מבפנים, אז שום דבר לא יכול לפגוע בך. ממילא אתה כנראה גם תכעס פחות. אוקיי, אבל זה כבר ממילא. אבל אתה חייב לצאת מהלופ. תבין, כי אם אתה עכשיו תהיה במלחמה עם הכעס, אז יהיה לך נזק מכיוון אחר. כי אתה תגיד, עכשיו אני לא כועס, ואז זה עולה לי ביוקר בלחץ דם, כי הכעס נשמר בטוחי. זה לא מלחמה, הוא יכול לקבל את הכעס, הוא לא חייב להילחם בו. אז הנה, הוא לא נלחם בו, וזה גורם לנזקים. אם הוא ינסה לארגן את הכעס, אם הוא ינסה לכעוס בצורה למהל את הכעס, ניהול כעסים, אם הוא ינסה לכעוס בצורה הגיונית, גם לזה יש עלויות. כי גם זה אומר להילחם עכשיו בעצמך. נכון או לא נכון? זה ללמד את עצמך. אבל גם ללמד את עצמך זה עצבים. נכון? תראי. היא מנסה ללמד מישהו אחר משהו. ותראי כמה עצבים זה יוצר אצלה. הוא עוד בחוץ. אתה אומר, בוא תנסה ללמד את עצמך משהו. הוא רגיל מגיל אפס לכעוס. זאת אומרת, תנסה ללמד את עצמך לא לכעוס, או לכעוס אחרת. אתה יודע כמה משאבים נפשיים הוא צריך כדי ללמד את עצמו? אתה יודע כמה עצבים בדרך הוא יעבור כדי ללמד את עצמו לחוץ אחרת? זה לא כזה קשה. לך. הוא קשה לו אולי. למרות שזה תמיד קשה. יכול לעשות. הוא יכול לעשות הרבה דברים, אבל זה גם יש לזה עלות. לכל דבר יש עלות. גם לחוץ, מה את מציעה לו? מה הפתרון שלך? לקבל את הרגע שזה כל פעם ש... ואם הוא לא מצליח? ואם הוא לא מצליח? להתאמן על זה. אם הוא לא מצליח, קשה לו. הוא ניסה להצליח. לא עובד. לא עבד לו. מה לעשות?
הוא אומר, אני בא לי לחוס ולהתפרץ ולקלל את הבן אדם השני, לא מצליח להתגבר. מה את מציע לעשות? לא יודע, יכול להיות שפתרון אחד זה תקלל אותו, פתרון שני זה אל תקלל אותו, אבל אם הוא לא מקלל, אם הוא לא מקלל את השני, אז כל העצבים שלו השני יוצא על עצמו. זה גם שניהם קשה. אם אתה ממש עצבני על מישהו ואתה לא כועס עליו, אז אתה מוציא את העצבים לתוכך פנימה. לא, אתה לומד לקבל את זה. אבל אם הוא לומד לקבל אותו, אז הוא יכול ללמוד לקבל את השני. את מה הוא לומד לקבל? אבל הוא לא מסוגל לקבל, לא מסוגל לקבל, אני רוצה לכעוס עליו. אבל הוא לא יכול לקבל את פעם, כי הוא כל הזמן כועס על עצמו. במקום שהוא לא בוחר, אם הוא מגיב בצורה כזאת, אז הוא לא בוחר את הרגש שלו. זה מה שהוא מתלונן, הוא אומר, אני חווה שאני לא בוחר את הרגש שלי, הוא אומר, אני חווה שאני חייב לכעוס עליו, לא יכול לשלוט בזה. מה עושים? ללמוד. הוא לא מצליח, הוא אומר, ניסיתי, לא הצלחתי. הוא בעצם כועס על עצמו. הוא בעצם כועס על דבר מסוים, זה מסוים. שנייה. זה עניין אחר. אבל כעיקרון, להילחם בעצמך זה לא פתרון. זה מה שאני בעצם בא להגיד. אם אז מה נעשה? אל תילחם בו, תילחם בעצמך. במקום לקלל אותו, תקלל את עצמך. לנהל את הכעס, לדעתי פעולה על אימא כעצמך. כל פעולה זה פעולה. כל דבר שאתה לא בזרימה, אתה לא בזרימה, ילד קטן בא לו לחוף, הוא כועס. תקחי את האריה לדוגמה. אריה אינסטינקטיבית, בא לו לקפוץ לדחוף. אתה אומר, למה אתה טורף? תהיה בעדין. אבל זה לא הטבע שלו. הוא בטבע שלו עכשיו רוצה לטרוף, לחנוק לרוב. זה לא הטבע שלו. עכשיו, אלא מה? אנחנו לא חיות. אז מה את? בני אדם. אז אם את בני אדם, למה קשה לך? למה את מתנהגת? למה בני אדם מתנהגים כמו חיות? כי יש להם טבע חייתי, נכון? הטבע האינסטינקטיבי, ילד קטן שלוקחים לו משהו ומצבנים אותו, הוא צועק, זה הטבע שלו. את אומרת לו, לא, תשנה את עצמך. נכון, תתעלה על ה... תתעלה, אבל להתעלות זה מלחמה. זה לא נכון, זה לימוד. אבל לימוד, אבל זה טכניקה שיש לה עלויות. מה העלות של הטכניקה? שהיא מדחיקה בתוך החצון, אתה צריך לכעוס. יש לך חצון לכעוס, אתה צריך לדחיק אותו, לדכא אותו, לנהל אותו. אתה לא יכול לכעוס איך שאתה רוצה, אתה צריך לכעוס בצורה נכונה. כי אם אתה מטפל בזה בצורה מבוקרת. תני דוגמה, לדוגמה. לדוגמה, סתם. מישהו קילל אותך. מישהו קילל אותי. ואת בא לך לקלל אותו חזרה. כן, אז אני מתעלמת ממנו, הולכת שנייה הצידה, מרגישה את הכעס בגוף שלי, נותנת לו מקום, מקבלת אותו, כאילו שולחת לשם אכלה, קבלה, אור, כאילו זה משתחרר. אז למה? בגוף שלך שזה משתחרר. אבל מה לא משתחרר לעולם? הרצון שלך לקלל אותו בחזרה. הרצון הזה ילך ויתמעט ככל שאתה תלמד להגיד